זה החדר שלי. אתה יכול לשבת. וואי, יש לי כאב בטן קטלני מהפופקורן הזה. אז תביא רגע, אני אזרוק. נראה לך? מה פתאום? אני לא נפרדת ממנו. מגניב ה-VIP הזה. פעם ראשונה שלי ואני כבר בסכנת התמכרות. כשתרגישי טוב, אי אפשר ללכת שוב. יש עוד שני סרטים, זו טרילוגיה. די! מהמם. אני גם מרגישה יותר טוב. אז רוצה ללכת איתי מחר? אני לא יודעת, אתה לא מתי הם חוזרים. מי חוזר? הגורים! חוזרים, יורדים אל הדרום, אחר מתי, מתי נוכל לעוף כמותם. לקחתי את זה. הלו? איפה את? הבאת את ה... כן, אני הייתי בסרט. אה, עם מי? סתם עם חברה. אתה לא מכיר משהו מהקו מגע. אני אביא לך עוד שעה. יאללה, ביי. אז מחר את הולכת לסרט עם החברה מהקרב מגע או איתי? זכותי לא לספר לכל אחד אם אני הולכת לסרט. סבבה. זכותי לזרוק לך את הפופקורן הזה לפני שתקשיבי. לא! ביי, היה כיף.